היי וברוכות הבאות לפרק חדש ונוסף של פמיניסטית. כמה טוב שאתן כאן, וכמה שאני מתרגשת כל פעם מחדש להכין ולהקליט פרקים חדשים. היום אנחנו הולכות לדבר על הסיפור של הוויאגרה הוורודה, שזה בעצם כינוי לכדור, תרופה, לחשק מיני נמוך אצל נשים. ולמה אני מביאה את הסיפור הזה לכאן דווקא עכשיו? אז האמת היא שכל מיני נקודות התחברו לי בזמן האחרון, שהסיפור הזה כאילו צף לי, החל מפרסומת שנתקלתי בה לאחרונה בצורה מאוד מאוד, אפשר לומר אגרסיבית, וזה שבדיוק סיימתי להעביר קורס ושם זה בעצם עלה, ואמרתי שזה גם נושא טוב להרחיב עליו בפודקאסט, אבל אז גם כאילו קיבלתי סימנים שזה ממש גם טיימינג טוב, מבחינה נקרא לזה חיצונית, אקטואלית שכזאת הסיפור הזה. כי בעצם אני לא יודעת אם שמעתם על זה או לא, היה איזשהו אייטם וחצי אולי בוויינט ואתרים דומים, לאחרונה, ואני מדברת על דצמבר 2025, בעצם ה-FDA אישר את השימוש של אחת התרופות הידועות לחשק המיני הנשי, לוויאגרה הוורודה, תכף נסביר את המושג הזה. הוא אישר את השימוש הזה גם לנשים עברו את גיל המעבר. אז הנושא הזה פתאום קצת צף בכל מיני אייטמים, וזה בעצם נתן לי מין דחיפה קצת יותר קלה, להקליט על זה פרק ולהסביר את הנושא הזה קצת יותר לעומק, ואת היתרונות, חסרונות ודברים בסגנון הזה. אז היום אנחנו הולכות לדבר על הסיפור של הוויאגרה הוורודה, על מה הולך לעסוק הפרק הזה היום. אז קודם כל אנחנו נדבר על הרקע להמצאת התרופה, נטו כי זה מעניין. רפואה פוגשת מיניות, פוגשת פמיניזם, פוגש כסף ופוגש עסקים, אז זה החיבור המדובר. דבר שני, נדבר על התרופות עצמן, יתרונות, חסרונות, אפקטיביות וכולי, זה חלק מאוד מאוד מעניין ושכזה הופך את הסיפור הזה להיות מורכב וג'וסי. אחר כך נדבר קצת על חשק ועל המורכבות של הנושא, משהו שלא עולה כל כך בפתרונות המוצעים, ובסוף כמובן מה אנחנו יכולות ללמוד מכל הסיפור הזה, ספציפית לגבי התרופה וגם לא רק. זה פרק שכאילו, באמת מה שחשוב לי בפרקים האלה בסופו של דבר, מעבר ללהביא איזשהו סיפור, אייטם, זה פחות הקטע, יותר הקטע זה בסופו של דבר שנלמד מזה איזשהו משהו לחיים שלנו. אז בא לי שהפרק הזה בעצם ילמד אותנו על חשק מיני, דרך שיחה על התרופות שנועדו לטפל בחשק מיני נמוך. כלומר, הסיפור של התרופה הוא מעניין, אבל לא בא לי להיכנס אליו יותר מדי, אם אין לזה איזשהו ערך לחיים שלנו. ושנייה רקע למי שלא מכירה אותי, אז נעים מאוד, לי קוראים אפרת זיו, ואני עוסקת בחינוך מיני, ואולי בתפר הזה שבין חינוך וייעוץ מיני, ואני עושה את זה בגישה שהיא פמיניסטית, מבוססת מחקר, וזהו בגדול, אני גם אימא, אבל כן, אם תרצו לדעת עוד, תעקבו ותגלו. אז הסיפור שלי עם הפרק הזה מתחיל בזה שצללתי לסוג של רביט הול שכזה, של פרסומות של חומר סיכה פופולרי, אולי גם אתן נתקלתן בו, חומר סיכה שנקרא לו בום. מצחיק איך כל פעם מדובר בחומר סיכה אחר תורני. החומר סיכה הזה הבטיח הבטחות בעיניי הזויות, ובגלל שזה היה הזוי זה גרם לי כאילו לצרוך עוד ועוד מהפרסומות שלו, וזה כאילו הכניס אותי לאלגוריתם שלהם, זה היה ממש מעניין. אבל זה ממש גם עצבן וכאילו הקפיץ אותי, השיווק של אותו חומר בתור כאילו, הם שיווקו את זה פשוט בתור תרופה, לכל מיני דברים, ביניהם אפילו לפתרון או לטיפול בחשק מיני נמוך. זה היה בסגנון כזה של לא בא לה, עד שאתה מזמין ופותח את החומר והיא מעריכה אותו, אז יבוא לה, כי זה גם מבוסס על איזשהו חומר, או שיש לו איזשהו ריח שהוכח מחקרית כביכול, כמשהו שהוא מעורר את נשים. וזה גרם לי בעצם שוב, כן, כי זאת לא פעם ראשונה, עם כל מיני פתרונות הזויים ברשת, וגם לא פעם ראשונה אפילו שזה קורה עם חומרי סיכה. קיצור, זה גרם לי לתהות, לנתח, לחשוב על הנושא על זה, של עד כמה אנשי שיווק, נשים וגברים, לא מבינים חשק מיני, ועד כמה גם הציבור לא הכי מבין והגיוני, כן? אף פעם לא לימדו אותנו. ולכן בסוף פרסומות כאלה ואחרות כנראה עובדות על חלק מהאנשים, ואנשים אכן פונים אליהם בתור פתרון לבעיה, ואצל חלק אני מניחה, מאמינה שזה גם עובד, כי יש דבר כזה אפקט פלסיבו, אבל אצל חלק כנראה שלא, ואז זה מבאס, וסתם כי מבאס שאין אמת בפרסום, כן? עכשיו,
עם תרופות רציניות של חשק מיני, זה טיפה שונה, כי כאן יש איזשהו בסיס קצת יותר יציב לרעיון של טיפול בחשק המיני, הנמוך, עם איזשהו הורמון או נוירוטרנסמיטור כזה או אחר, וזה עובר גם איזה שהם מבחנים ומבדקים, ומן הסתם, כאילו זה הרבה יותר רציני מלמכור איזשהו שמן קוקוס באריזה יקרה יותר, אבל עדיין זה פוגש את אותה הבעיה או את המגבלה, שהיא בעצם, שחשק מיני זה קצת יותר מורכב מ-X. אם מדובר על התרופה ההורמונלית, אז זה קצת יותר מורכב מרמת ההורמונים. ואם מדובר נגיד על חומר סיכה שלכאורה מזרים דם לנרתיק, אז חשק מיני זה קצת יותר מורכב מלהזרים דם לאזור הנרתיק או הפוט, או כל פתרון שטחי כזה או אחר. בכל מקרה, כמה מילים על הרקע מאחורי המצאת התרופה. מאז שבעצם הומצאה הוויאגרה הכחולה, הרגילה הזאת שאולי שמעת עליה, התרופה שנועדה בעצם לעזור לגברים לשמר זקפה, אני מדברת בעצם על סוף שנות ה-90, בעצם מאז התחיל איזשהו מרדף למצוא את המקבילה הנשית. כשבהסתכלות שהיא לא באמת מדויקת, כן, המקבילה הנשית היא כביכול תרופה לחשק המיני הנשי. למה ההסתכלות הזאת היא לא מדויקת? כי בעצם משווים פה בין בעיות זקפה, או בעיות צנרת נקרא לזה ככה, לבין בעיות בחשק מיני נמוך, שזה עניין שהוא יותר מוחי, מערכות שליטה ובקרה במוח, זה כאילו מה שנמצא מאחורי זה, וזה פחות ענייני צנרת, אוקיי? זה בפשטנות. ועצם המינוח של זה אגב גם כבעיה, כאילו בעיית החשק המיני הנשי הנמוך, כל הדברים האלה, כל הניסוח הפופולרי הזה, זה גם כן בעייתי ומורכב בפני עצמו, ועל זה גם כן דיברתי בעבר, אני אתן איזשהו רפרנס, אחר כך אני אשים איזשהו קישור לפוסט, ספציפי שאני זוכרת שכתבתי על זה, וגם פרק מספר 4 בפודקאסט, אני אקשר גם אליו. עכשיו, אז רמה נוספת שההסתכלות הזאת היא לא כל כך מדויקת, זה גם כי בעצם חשק זה חשק, או הרצון הפסיכולוגי לקיים יחסי מין. זקפה מעידה יותר לכיוון של עוררות, זה נגיד ברמה הגדולה יותר. ברמה קטנה יותר אני יכולה גם להגיד שזקפה גם כן, כמו רטיבות אצל נשים נקבות, היא לא מדד מושלם לעוררות. על זה דיברתי בפרק מספר 14, פרק כל כך חשוב שאני תמיד אזכור מה המספר שלו, בקצרה אני כן אגיד שזה שיש לגבר זקפה לא אומר שהוא מעורר, וזה שאין לו זקפה לא אומר שהוא לא מעורר, שם בדיוק נכנסת התרופה הוויאגרה, הגבר מעורר, רוצה זקפה ואין לו, ולכן הוא לוקח את התרופה, או שהוא לא מצליח לתחזק אותה מספיק זמן, ולכן הוא לוקח את התרופה הזאת. לעומת זאת, הוויאגרה הוורודה, למרות הכינוי הזה, לא פותרת בעיה של עוררות, אלא זה בעצם הכינוי שניתן לתרופה שפותרת כאילו את בעיית החשק, פחות או יותר. אז זה רק כדי למנוע בלבול או ליצור הבנה. בחזרה על הטיימליין שלנו, אז בעצם מ-1998, מאז שגילו את מה שאחר כך נקרא לו ויאגרה, התחילו לחפש את המקבילה, במרכאות, כביכול לתרופה אצל נשים. ובעצם לחפש את מה שיפתור את החשק המיני הנשי כה בעייתי. והפתרון נמצא כמה שנים לאחר מכן, לקראת 2015. בשנים שלפני 2015 נמצאה התרופה, נבדקה, אושרה על ידי ה-FDA, וב-2015 בעצם התחילה כבר להיות משווקת. אז זה בעצם קצת רקע על התרופה הזאת, על מה מדובר כשמדברות על ויאגרה ורודה. עכשיו בואו נדבר טיפה על תהליך האישור שלה ולמה זה גם כל כך מעניין. אז כבר בחלק של אישור התרופה יש סיפור מעניין במובן הפמיניסטי. כי בעצם התרופה שנמצאה, אגב קוראים לה פליבנזרין, והיא משווקת בשם אדי, A-D-D-Y-I כזה. אז בקצרה אני אומר שהיא לא נמצאה כסופר אפקטיבית. כן, היא נמצאה כמספיק אפקטיבית סטטיסטית, ראו איזושהי עלייה בחשק אצל נשים שנטלו את התרופה, אבל גם ראו את זה בקרב קבוצת הפלסיבו. יענו קבוצה שקיבלה איזושהי גלולת דמש כזאת, שלא ידעו שזה מה שהן קיבלו, וגם אצלן בעצם ראו עלייה בחשק. שזה אגב מראה לנו עד כמה חשק מיני הוא עניין פסיכולוגי בין היתר. זאת אומרת שמספיק שנותנים לך משהו שאומרים לך, זה יפתור לך את הבעיה של החשק המיני, או זה יגביר לך את החשק המיני, כבר אנחנו רואות איזושהי עלייה. וזה גם מסביר למה למשל לפעמים למרוח חומר סיכה עם הבטחה שאני אותנטית, מאמינה לה שיכול לשפר את החשק המיני שלי, גם כן יכול לעבוד בגלל אפקט הפלסיבו. כלומר, היה פה אפקט פלסיבו אפילו די גדול.
אבל עדיין הקבוצות שנטלו את התרופה האמיתית, לא את הדמה, חוו קצת יותר חשק, ולכן התרופה עדיין הייתה נחשבת מספיק אפקטיבית כדי בכלל לבקש עליה איזשהו אישור. למי שמעניין אותה המספרים, ואני ממליצה לכם לשבת לפני שאני מספרת לכם את זה, התרופה המדוברת פליבנצרין הובילה לעלייה ממוצעת של 0.69 אירועים מיניים מספקים נוספים בחודש, בהשוואה לקבוצת הפלסיבו, בקרב נשים לפני גיל המעבר. אוקיי? נגיד, יש אישה, קחו אישה, שבשגרה מקיימת פעמיים יחסי מין בחודש, אז עכשיו זה בין פעמיים ל3. עף לכן הפוני? יחד עם זאת, מי שנטלה את התרופה סבלה מתופעות לוואי לא סימפטיות בכלל, שזאת גם אחת הסיבות למה האישור התעכב והיה מסווג כל כך, וכאילו היה עם זה הרבה עניינים. תופעות לוואי של בחילות מאוד קשות, צורך להימנע מאלכוהול בכלל, היום זה קצת כאילו עשו כל מיני החרגות ואמרו איך אפשר בכל זאת וכולי, אבל כאילו היה ממש איסור מוחלט על צריכת אלכוהול, שאצל חלק מהאנשים זה, לא יודעת, זה לא בתרבות שלהם, כזה. כאילו צורכות את הכוס יין פעם ביום או בערב, או בטח כאילו אם מדובר על דייטים ודברים כאלה, כאילו זה היה איסור שהוא קצת קשוח, נקרא לזה ככה. סחרחורות, עייפות, ישנוניות, ברמה שנוטלות את התרופה הזאת בלילה, כדי שלא תנגי אחר כך או תיפלי או משהו בסגנון הזה. תוסיפו לזה את היעילות שנמצאה, נשאלת השאלה, האם הייתן מאשרות שימוש בתרופה הזאת? כן או לא? שאלה מעניינת. הרי היא כן עוזרת לחלק מהאנשים, וגם היה אליה ביקוש, יש אליה ביקוש עד היום, אבל התוצאות הן מורכבות. עכשיו תקשיבו לזה, זה אפילו נהיה יותר מעניין. כי בתהליך של הבקשה של האישור ובהתנגדויות של ה-FDA מול אותה חברת תרופות, קם איזשהו קמפיין, שאפילו מומן חלקית על ידי החברה עצמה שפיתחה את התרופה, שטען לאי צדק ואפליה על רקע מגדרי של אישור התרופות. כלומר, כדי לאשר את התרופה, שהיעילות שלה והאיכות שלה גם ככה מוטלת בספק, היו נשים שיצאו במין קמפיין של למה בעיות מיניות של גברים מקבלות פתרון, ובעיה של נשים לא מקבלות פתרון. בקיצור, היה פה גם איזשהו סיפור אקטיביסטי, פוליטי שכזה, שכאילו האשימו את ה-FDA במין סקסיזם, באפליה נגד נשים, שבעיות של גברים מקבלות פתרון במענה, ובעיות של נשים לא קיבלו פתרון. קיצור, סופר מרתק. בסופו של דבר, ב-2015 אכן אושרה התרופה, כנראה הרבה גם בגלל אותו לחץ חברתי שכזה, אותו קמפיין, והדרמה שהוא יצר. היה אפילו עוד דרמה, בזה שבעצם יום אחרי אישור התרופה, ממש יום למחרת אישור התרופה, אותה חברת התרופות שעמדה מאחוריה, לא הזכרתי את שמה, קוראים לה ספראוט, ושבראשה בעצם עמדה אישה, שקוראים לה סינדי אקרט, בעצם החברת תרופות הזאת נמכרה, או אותה גברת בעצם מכרה את אותה חברת תרופות תמורת $1,000,000,000. מה שגרם לעוד גל של ביקורות, של כאילו רגע, הקמפיין הזה, כל המטרה הזאת היא להשוות בין גברים לנשים וכולי וכולי, האם הכל היה בשביל כסף? והסיפור גם ממשיך ומסתבך, וכאילו באמת היה עוד המון רבדים לסיפור הזה, אבל רציתי להביא לכם פה רק את החלקים הכי מעניינים, איפה שזה גם מתחבר למאבק הפמיניסטי, באיזה צד אנחנו נהיה בכלל כפמיניסטיות, נקרא לזה ככה. אבל זה מתחיל להרחיק אותנו מהנושא שבשבילו התכנסנו. אז למי שמעניין הפן הזה של הסיפור, אני אשים קישור לכתבה מהניו יורק טיימס, שמספרת אותו, אוקיי? אז תמשיכו לקרוא שם. בכל אופן, אני כן רוצה שנתמקד באחת הביקורות המשמעותיות יותר שהיו נגד התרופה. מעבר ליעילות ולתופעות הלוואי, ברמה התרבותית יותר, הייתה ביקורת על בעצם מדיקליזציה לתנודות הטבעיות שקורות לחשק המיני שלנו. במילים אחרות, הייתה ביקורת על זה שמנסים להפוך מצב נורמלי של חשק למחלה כדי בעצם למכור תרופות. זאת ביקורת שאנחנו יכולות לשמוע אותה ממש עד היום, בעוד תחומים נשיים גם, כן? המחזור החודשי למשל, PMS, דברים בסגנון הזה. אבל בענייני חשק זאת באמת מחשבה מעניינת, כי מצד אחד יש רצון לעזור למי שצריכה, למי שמרגישה שזה עוזר לה, כאילו למה לא? מצד שני, חשק הוא גם
הרבה מאוד סיפור חברתי, התנהגותי, תרבותי, ולא בהכרח צריך לטפל בו בעזרת תרופות, בטח כשהן על גבול היעילות ולא כזה סופר מוכחות והן בדוקות כיעילות. שזה מוביל אותי לדבר שוב ועוד קצת, ומזמן לא דיברנו על חשק מיני. אז ככה, חשק הוא דבר פשוט ומורכב בו זמנית. מה הכוונה בפשוט? את זה אני אצא קצת מעצבנת ואני אגיד, אני מלמדת את זה בקורס שלי. לא, כאילו, אני מנסה שלא להישמע בצורה מעצבנת, כאילו, הכוונה היא לא להוציא את העיניים או משהו בסגנון הזה, אלא כי אני פשוט רוצה לומר כזה דבר. צריך לתת רקע לפני שמציגות אותו באופן פשוט, אוקיי? כי אחרת זה הופך לפשטנות, וזה הופך כאילו קל מאוד לעשות אינטרפטציה לא טובה לפישוט שלו, אוקיי? אז באמת סליחה יצאתי מעצבנת, אבל במובנים מסוימים חשק זה דבר פשוט, אוקיי? יש נוסחה, א' פלוס ב' שווה חשק, כזה, זה simple as that. אבל חשק מיני הוא גם מורכב. ממה הוא מורכב? הוא בעצם מורכב מהיבטים ביולוגיים, שם בעצם התרופות פועלות. הוא מורכב מהיבטים פסיכולוגיים, הוא מורכב מהיבטים סוציולוגיים. דיברתי על כל זה קצת בפרק מספר 4, שבו סקרתי מאמר מופלא ומכונן על חשק מיני נמוך של נשים במערכות יחסים הטרוסקסואליות. אם אתם מכירות או לא מכירות, זוכרות או כבר שכחתן, מזמינה אתכן להקשיב גם לפרק הזה. אבל בעצם אחת הנקודות שדוברו באותו מאמר, וגם אני מדברת על זה לא מעט, זה שבעצם לרדד את החשק המיני רק לרמה הביולוגית, זה שווה לא להבין חשק מיני. מה זאת אומרת? לחשוב שאם אני אשחק עם רמת ההורמונים של אישה מסוימת, או רמת הנוירוטרנסמיטורים שלה, כן? זה לא משנה. זה לבדו יוביל לחשק מיני, זה לא להבין חשק. כי חשק מורכב מאוד דברים. נקרא להם דברים שהם פסיכו-סוציולוגיים. כלומר, ממסרים שיש לי סביב המיניות שלי, מהעומס המונטלי שמופעל עליי, מהשחיקה שאני חווה בחיים, בהורות, בזוגיות, מלסדר אחרי בן הזוג 1,001 דברים, סליחה על ההכללה, מדימוי הגוף שלי, מחוסר הידע שלי על הגוף שלי אולי, ומאוד באמת מיליון דברים אפשריים. ולא רק זה, המשקל של כל דבר במשוואה הזאת, שנקראת חשק מיני, הוא לא זהה. לחשוב שרמה שנגיד הורמון הטסטוסטרון או אחד אחר, היא זו שתגרום או תעלים את החשק המיני, אגב זה גם אצל נשים יש מחשבה שכזאת, זה לרוב לתת יותר מדי משקל להורמונים. למה לרוב? כי יש כאלה שאצלן זה יותר משפיע, אבל אצל הרוב כנראה שפחות. ובאמת, ברמה הכי פשוטה, תחשבו על זה הכי כאילו פשוט. אם חשק היה רק עניין הורמונלי, כימי, ביולוגי שכזה, או אם הוא היה נשלט בצורה הרבה יותר כימית ביולוגית שכזאת, הורמונלית שכזאת, האם לא היו לנו כבר מיליון תרופות חשק עוד הרבה מלפני 2015, או לפחות עכשיו לא היו לנו המון תרופות כבר בשוק? הרי גם זאת שיצאה ב-2015, גם היא לא הייתה כזאת אפקטיבית. אני מזכירה לכם, 0.69 אירועים מיניים מספקים נוספים בחודש בהשוואה לקבוצת הפלסיבו, אוקיי? משמע, מתי נפסיק להתכחש לחלק הפסיכולוגי, סוציולוגי של החשק המיני? שזה מוביל אותי לחזור ולדבר על חומר הסיכה התורן, ועל ההוא שגם היה לפניו, שהיו בו מה שאני קוראת לו שאריות קנאביס, כן? כי אני לא זוכרת אם היה שם שמן המפ או משהו בסגנון, לא משנה, זה באמת לא קריטי. אבל ההבטחות באמת של שני השמנים הפופולריים האלה הם תמיד באותו סגנון. שמן שגורם לזרימת דם מוגברת לנרתיק ולהגברת החשק המיני. עכשיו, מה הטעות פה בעצם? הטעות הראשונה זה בעצם השאלה, האם זרימת דם לנרתיק שווה עוררות? האם עוררות בכלל שווה חשק מיני? האם עוררות שווה הנאה מינית? כשהתשובות הן לא, לא ולא, אז הטעות הראשונה היא בעצם לחשוב שזרימת דם שווה למשהו אחר מזרימת דם לנרתיק, או שבהכרח מעידה או אומרת משהו מאשר זרימת דם לנרתיק, אז לא. זרימת דם היא גם לא בהכרח עוררות, והיא לא בהכרח חשק, והיא בטח לא אומרת או מעידה או מבטיחה הנאה מינית. אז זאת בעצם הטעות הראשונה של אותם חומרי סיכה פופולריים. והטעות השנייה שמתחברת גם לסיפור של התרופות, זה שחשק מיני זה קצת יותר מורכב מזרימת דם לנרתיק, או בכלל רמה הורמונלית כזאת או אחרת. ולכן מי שמשווק חומר סיכה, או כל דבר, צעצוע מין, בגד, אפילו אורגזמה אחרת כביכול, כפתרונות לחשק המיני,
פשוט לא מבין בחשק מיני. לא מבין שמדובר בדבר שהוא פסיכו-סוציו-ביולוגי, ולא רק אחד מהם, אוקיי? במילים אחרות, לא משנה כמה נזרים דם לאיבר המין, ולא משנה אולי כמה נלחץ על כמה כפתורים במוח שאחראים על עוררות. אם המוח שלי מוטרד כרגע בזה שהבת שלי חולה, או שהבוס שלי סתום, או בזה שיש תקלה בצנרת של השירותים בבית שלי ואני צריכה לטפל בה, לא יהיה לי חשק. וגם אם איכשהו כפיתי חשק, יצרתי חשק, האם אני אהנה? לא בטוח. כדי שאני אהנה, אני צריכה איזושהי פניות נפשית לדבר. אני צריכה איזושהי הרגשה נוחה בגוף שלי. אני צריכה איזשהו מסר במאחורה של הראש שאומר לי, שתמוה בי, כן? שליהנות זה דבר לגיטימי. As simple as that ו-as complicated as that. אז אם אני מסכמת, לאחרונה הנושא הזה של תרופות לחשק המיני הנשי צפו שוב לכותרות, בעיקר כי ה-FDA אישר את השימוש שלהן אצל נשים שעברו את גיל המעבר. אבל זה נושא שתמיד נמצא בשיח, כמעט ולא גם מסוכר בעברית, אולי עכשיו זה גם משתנה, אבל הוא מהווה מקרה בוחן מעניין להבנה של המורכבות של הנושא הזה שנקרא חשק מיני, והפשטנות הנפוצה שלו בשיח התרבותי. אני מקווה שהפרק הזה היה לכם מעניין, שהבנתן משהו על עצמכם. למשל, שזה לא רק ההורמונים שלי. מוזמנות להגיב על הפרק אם יש עוד שאלות, להפיץ לחברות וחברים, לתמוך ברשתות החברתיות, או אפילו להזמין אותי לקפה. כל הפרטים בקישורים מתחת לפרק, תבדקו אותם. יש שם הרבה דברים שווים, מדריכים וכולי, וגם העמקות. אז אני מזמינה להציץ, ואנחנו נשתמע בפרק הבא. ביי בינתיים.